שלום, כאן יחזקאל פרנקל, מנכ"ל מכון קורות לתיעוד קורות עם ישראל בדורות האחרונים ולהפקת ספרי ביוגרפיות אישיים. את נתנאל אני מכיר דרך העבודה שלי, ומצאתי בו אדם שהוא לא רק סמכות מקצועית ולא רק מנהל עסק שמוציא לאור מוצרים ברמת גימור גבוהה מאוד, אלא ידיד. הוא אדם שגם אם אני לא סוגר איתו עסקה, אני מקבל ממנו את כל העצה, את כל ההדרכה, את כל הייעוץ שצריך, והכל במאור פנים כזה שאפילו דרך הטלפון אפשר לשמוע אותו, אפשר לראות אותו. אבל בייחוד מדובר על איש מקצוע שכשהוא מפיק לי ספר אני מקבל מוצר שאני יודע שהלקוח יכול להיות מרוצה איתו. לכו על זה, שתמשו בשירותים של נתנאל והחבורה שלו. הם אנשים מקצועיים, איכותיים, אבל בעיקר הם בני אדם.